לפי התפיסה של המגזר הבדואי, הקרקעות שייכות להם. אז בואו ננסה להבין איך החוק במדינת ישראל עובד. ב-1858, השלטון העות'מאני נמצא פה ומחוקק את חוק הקרקעות. למעשה, החוק מסווג את כל הקרקעות ברחבי האימפריה לחמישה סוגים. הקרקע בנגב נקראת קרקע מועט, כלומר קרקע מתה, קרקע שאי אפשר לקנות אותה. הבדואים מגיעים למדינה במהלך השנים ואומרים, הקרקעות בנגב הן קרקעות שהן שלנו. 1969, מדינת ישראל מוציאה פקודה, פקודת הסדר המקרקעין, שבאה ואומרת שכל בדואי שיש לו תביעה על איזושהי חלקת אדמה ברחבי הנגב, יכול לבוא לפקיד ההסדר בבאר שבע ולרשום את התביעה שלו. הגיעו 3,220 בדואים ותבעו שטח של כמעט מיליון דונם. מדינת ישראל 21 מיליון דונם, ש-10 מיליון מתוכה שייך למשרד הביטחון, שזה בעיקר שטחי אש, בסיסי צבא, מעברי גבול וכן הלאה. מדינת ישראל נשארת עם 11 מיליון דונם לטובת צרכים אזרחיים, כש-3,000 מהאזרחים שלה תובעים שטח של כמעט 10% מתוך השטח הזה. כדי לקבל את הקרקעות, היו צריכים למעשה להוכיח בעלות על הקרקע. עד היום אף אחד לא הצליח. למה מפריע לנו שיש אנשים שתובעים בעלות על קרקעות בנגב? אני נמצא כאן עכשיו בתוך תביעת בעלות בלקיה של 600 דונם שאף אחד לא נמצא כאן, השטח ריק. בזמן הזה בפזורה יש עשרות אלפי אנשים שגרים בלי תנאים, בלי תשתיות, ויכולים למעשה להיכנס לתוך היישובים ולקבל את כל התנאים כאן. כמו התביעה הזאת, יש לנו אלפי דונמים של תביעות כאלה ברחבי הנגב שאף אחד לא יכול לעשות איתם שום דבר. מי שיעז להיכנס לתוך תביעת בעלות כזאת, יסתכן בחייו.